הלו, מוטי. מוטי, מה נשמע? זאת אימא. תגיד, אני לא באנשי קשר שלך? לא, כי אני לא רואה שאתה מתקשר. טוב, אז אני הקדמתי. מוטי, מה? אני בטיול, אני פה טיול של 50 פלוס סיור בירושלים. נחמד, אביבי. אתה שומע, מוטי, אם כבר התקשרת בקשר לפסח, אני רוצה להגיד לך כמה... מה? אתם מחכים. כן, מחכים לפסח, כולם מחכים. תקשיב, בקשר לפסח, העניין הוא כזה. אני השנה, מה? לקנד הלך שלי, כן, כולם אוהבים את הקנד הלך שלי, זה נאמבר וואן, אבל זה לא הנקודה. אני החלטתי שהשנה בא, גם ההורים שלה רוצים לבוא אלינו, למה? אין להם לאן ללכת. ואחותו, אחותה גם, הרווקה, ידיים רווקה, לא מתקדם אצלה. תראה, אבל מוטי, בואי נהיה עניינים, אני פשוט באמצע סיור, רגע, עם האוטובוס. תראה, אני השנה, אני, מוטי, בקשר לפסח, אני לא פה השנה בפסח. כן, אנחנו טסים. טסים, ככה הגענו להחלטה. מה? כן, כן, לחול. יש, גם היום יש יציאת, פעם היה עם ישראל יצא ממצרים, היום הוא יוצא מהארץ. מוטי, מוטי, מה תעשו? מה תעשו? תסתדרו, מה תעשו? למה שאני כל השנה נמצאת במטבח כל מיני מצבריים והקרפ הלך והקנד הלך כל מיני מגלגלת עם השמטה? אז השנה תתמודדו. מה תאכלו? לא יודעת מה תאכלו. במבה תאכלו, זה קשר לפסח, הנה, תאכלו אותה. שמחה רבה, שמחה רבה, אביב הגיע, פסח בא.